שלום לכולם, כאן סנדוויץ' אייל. אורי? שלום. כן, ואם מישהו מכיר את הקול שלנו, אולי היינו בערוץ שנקרא שונרס. כן, ובדיוק היום רבנו עם רונן. לפני שעה. כן, ועכשיו פשוט שנינו פתחנו שתי ערוצים חדשים. כן. ואנחנו פשוט גירשנו אותו מהשרת של נאור קנה. זה השרת שלנו שקראו לו הרטיוב קרק. עוד לפני שעה. צינור סדק שממש לא נראה לי. שמטופש יותר. שרונן חשב עליו. אנחנו עכשיו נכתוב בכותרת, אתם תראו כבר איך קוראים לשרת החדש. אנחנו נמציא שם. כן. ואנחנו, כמו שקוראים לנו, סנדוויץ' אייל, ספיידר גיימינג אייל. יש לנו מיינקראפט פינס, יש לנו פה את פרודג'קס, יש לנו פה את מייטי גיימינג, יש לנו פה את ג'וטה גיימינג, בזוקה אנד פרנדס, יש לנו את מיינקראפט 256778, יש לנו פה את אינצ'אנטר ICR. כן. עקב זה כל מי שיש לנו, אנחנו נראה לי נוסיף עוד איש אחד למקום האחרון. ואנחנו עוד נצלם על לפורדד וגם עוד כמה משחקים, ועוד יש עוד הרבה משחקים שנצלם עליהם. היום? אולי. טוב, זה החוקים שלנו. סנדוויץ' אייל, כריך הכי נמכר. כך, תקרא. בוא נראה, אז בואו צלם מול כאן, צלמוס. אז פה יש לנו את החוקים, no griefing, no cheating, don't steal stuff of other players, don't break stuff of other players, כל זה רונן רשם וגם אתה לא. You need rec once a week. You can ask mod Optifine and race minimap. כן, בוא גם נוסיף משהו אחר, טוב אחר כך. אחר כך. וזה מה שיש לנו. רק רצינו להגיד שפתחנו ערוץ חדש, ובאמת, יש לנו סאב שווה כל סאב יתקבל בברכה כמובן. ואם אתם יכולים לפנות לייק לסרטון, כי אנחנו יודעים להשקיע בערוץ הזה עוד הרבה שנים, וגם שנור, לגלות להם סוד קטן. שרונן, אז הוא פתח את רשונוס רק בשביל הפרטנר והכסף, נכון? זה לפחות מה שאמר בהתחלה. כן. טוב, אנחנו לא רוצים סתם ככה. כן. זה לא רוצים להעליב אותו, משהו כזה, רק שתדעו. אז כאן הסנדוויץ' אייל, הכריך הכי נמכר בישראל. בחנויות, אנחנו רוצים לקנות. כך ביצים. טוב, אז אנחנו נעשה עוד כמה פרקים, זה רק היה פרק ראשון. ותודה שצפיתם, ויאללה ביי.